זהו? הנה ליאל, בוא נעשה חיקוי שלי, הנה רגע. הנה ליאל, הנה ליאל! אל תצאי יותר מושפעת ממה שהיה, טוב? סבבה. ליאל, תהי חיוך. נצלם אותך כל הדרך? למה שתצלמי אותי בכלל? יאללה. בוא נצלם את ה... איזה מוכר לי הפחד. חברים שלך. עלק. למה את מצלמת אותי? כי את מכוערת. בסדר. נעלה אותך ליוטיוב. למה את מצלמת אותי? כי את מכוערת. אולי תפסיקי? לא. תפסיקי לצלם את הכתף? אני מצלמת לך את הפנים. אל תצלמי אותי בכלל. תפסיקי לצלם אותי. לא. די. לא. אל תצלמי אותי. מה היא שורה? ממשיכים? יש לי פיפי. למה את עם ילדה? היא קרצה. ככה קר לי. תראי, אני אסביר את הסיטואציה. אני מאוד רוצה לצלם אותה שהיא משתינה. אני לא רוצה שתצלם אותי משתינה. איזה מצחיק. איפה הפלאפון שלי? הפלאפון שלי אצלך, נכון? שלי. תמתיני. הלו. שם הייתה? אני בפארק. הנה, היא גם עושה לי היום. עם אגנסה. שאלה טלפון אבל. בסדר. כן. מה למה? אני רוצה איפה קרן. מתה. אני מחכה איך קוראים לזה? שאיליה יתקשר אליי. אתם לא דוברות? מה? למה שאני אדבר איתך? איליה יתקשר אליי. היא הולכת לדניאל מזמן, ואני הולכת למסיבת יום הולדת של מת. איפה את? מה את עושה בטיילת? למה? טוב. קטיה, יש לך לשלוח הודעה? לשלוח למישהו הודעה? טוב, בסדר. מור, יש לך למישהו לשלוח הודעה? שנייה. קצר. את יכולה להפסיק לצלם אותי? לא. איזה מעצבנת. את ביקשת שאני אצלם אותך. איזה... תראי את השערות באף. תראי. אין לי. יש לה. קודם יכולה... זיינתי אותך. טוב. תראי איזה שמנה. תראי את השומנים. שמנים. איך עושים פה... אמן שהכל יעוף לך משם. אני אעיף אותך עכשיו, תזהרי ממני. אמא שלך יודעת שאת יוצאת ל-TLV? לא. עוד לא יודעת. אל תשאל אותה כרגע. כדי שהיא בכלל לא תדע. איזה לא, צופה, בשלב ואמא מסוים שלי. אני כן אגיד לה. מתי? אבל כבר לא יודעת את זה. היא בת 18? כן. זה מה שאמא שלי אמרה לי, שהיא בת 12, ובגיל 13. תפסיקי. לאן אתם הולכות? בקיצור. למה לא לקחתי לך את זה לפני? ליאל, לאן